תחבורה ציבורית. כשאין רכב סחור, ולפעמים גם כשיש, אין כמו תחבורה ציבורית כדי להכיר את העיר ואת תושביה. מה זה תחבורה ציבורית? כמובן, רכבת, אוטובוס. טרנו, אוטובוס. טרנו, אוטובוס. אם לא מוצאים, הכי פשוט לשאול. איפה תחנת הרכבת, בבקשה? איפה תחנת האוטובוס, בבקשה? Per favore, dove è la stazione del treno, dell'autobus? Per favore, dove è la stazione del treno, dell'autobus? איך אני מגיעה לשוק הפשפשים? איך אני מגיעה לבניין האופרה? איך אני מגיעה ל... איך אני מגיע ל... Come arrivo a... Come arrivo a... בדרך כלל נקבל תשובה עניינית. קח את רכבת מספר, או קחי את אוטובוס מספר. Deve prendere il treno, l'autobus numero... Deve prendere il treno, l'autobus numero... מתי יוצא האוטובוס האחרון? מתי יוצא האוטובוס הבא? מתי יוצא האוטובוס... Quando parte l'autobus? Quando parte l'autobus? בהקשר זה, הנה כמה מילים שימושיות, חלקן למדנו כבר במספרים הסידוריים. הבא, הראשון, האחרון. Il prossimo, il primo, l'ultimo. Il prossimo, il primo, l'ultimo. לפעמים התרשימים והמפות כל כך מסובכים שאני רק רוצה לדעת איפה עליי לרדת. Dove devo scendere? Dove devo scendere? ואם חלילה פספסתי, מהי התחנה הבאה? Qual è la prossima fermata? Qual è la prossima fermata? השאלה הזו שמורה בדרך כלל לילדים ששואלים אותה בכל נסיעה באוטו מעל 10 דקות. אבל בחול גם לי מותר לשאול. מתי נגיע ל... Quando arriviamo a... Quando arriviamo a...